המשטרה שתחקה בנו באצבע הקטנה שלה. אני כועסת על בג"ץ שבמקום להגיד למשטרה שהתפקיד שלה זה להגן על האזרחים פה, הוא גרם לנו להידחק הצידה. אפשר לדבר על דמוקרטיה, על שוויון, על חופש הביטוי ולא לאפשר לכם לצעוד. זה לא בא בחשבון. אם הרב הראשי של באר שבע קורא להדבפקים בהמות, אז מועבר המסר שאנחנו פחות שווים מהטרוסקסואלים, שיש בנו מום מסוים, מחלה שצריך לרפא. חשוב לנו לעמוד כאן על הבמה הזו ולקרוא לראש העיר, אבל לא רק לראש העיר, גם לראש ממשלת ישראל, מר בנימין נתניהו. הקהילה בישראל היא חזקה. הקהילה בישראל תדאג לשים את עניינה על סדר היום הציבורי כל פעם מחדש עד שתתעורר. הביטחון האישי שלנו בידיים שלך. אנחנו אזרחים ואזרחיות משלמי מיסים. מגיע לנו שוויון זכויות. אנחנו פה כדי להישאר, אנחנו פה כדי להילחם, אנחנו פה כדי להגיד אנחנו כאן.